שלום לכולם. הרבה פעמים אנחנו שואלים את עצמנו, מה בעצם הופך עסק למצליח באמת? מסתבר שהתשובה היא לא תמיד בקמפיינים מפוצצים, אלא במקום הכי אמיתי שיש, בקול של הלקוחות. היום אנחנו הולכים לצלול למקרה בוחן אמיתי, ולגלות בדיוק מה גורם לאנשים לא רק להיות מרוצים, אלא גם לספר על זה לכולם. אז זאת באמת שאלת השאלות. מעבר למחירים, מעבר לפרסומות, איך באמת יודעים שעסק הוא איכותי? מהו המדד האמיתי שמבדיל בין עסק שהוא בסדר, לבין עסק שהוא פשוט וואו, יוצא מן הכלל? והתשובה, מסתבר, היא די פשוטה. היא לא נמצאת במה שהעסקים מספרים על עצמם, אלא במה שהלקוחות שלהם אומרים עליהם. פידבק אמיתי, בלי פילטרים, וכמו גלי אמת לעולם העסקי. אז הנה תוכנית הפעולה שלנו. נתחיל עם מבט כללי על מה שהלקוחות אומרים. אחר כך נצלול לשלושה נושאים מרכזיים שחוזרים על עצמם כל הזמן. הפן האנושי, מימד הזמן, וכמובן, האיכות. ובסוף נחבר את כל הנקודות ונראה מה התמונה השלמה. יאללה, מתחילים. טוב, אז בואו נתחיל. מקרה המבחן שלנו היום הוא דפוס צילום ראשון, בית דפוס מהעיר לוד. מה שמעניין כאן זה שהעדויות של הלקוחות שלהם, אלו שמפוזרות ברשת, הן פשוט חומר גלם מדהים לניתוח. אז הדבר הראשון שקופץ לעיניים, שפשוט חוזר על עצמו כמעט בכל עדות, זה הפן האנושי. מסתבר שלקוחות לא באים רק בשביל לקנות מוצר, הם באים בשביל חוויה כולה. בואו נראה איך זה נראה בשטח. תראו את הציטוט הזה. מה שתופס פה את העין זה לא רק המחמאה, אלא התיאור החי. המילה שוס, והדגש על זה שהוא ישב ויסביר עד שהלקוח יבין, זה מצייר לנו תמונה של שירות שהוא הרבה יותר מטכני. זה משהו אישי, אכפתי. וזה לא משהו חד פעמי, ממש לא. כשעוברים על עשרות ביקורות, המילים האלה פשוט חוזרות על עצמן כמו מנטרה. אדיב, אישי, סבלנות, אכפתיות. זה ברור שזו לא יד המקרה, אלא ממש ה-DNA של המקום. ולשירות המעולה הזה, יש גם גב חזק מאוד. לפי מה שבדקנו, לעסק יש יותר מ-26 שנים של ניסיון, והמספר הזה, הוא נותן משמעות אחרת לגמרי למקצועיות שהלקוחות מדברים עליה. זה לא רק להיות נחמד, זו מומחיות של שנים. והציטוט הזה, וואו, זה פשוט מסכם הכל. שימו לב איך הלקוח הזה מחבר בין שני עולמות. מצד אחד, מקצועי ברמה הכי גבוהה, מלא בידע. זה המומחה, ומצד שני, שירות מושלם עד הפרטים הקטנים. וכאן שני הדברים האלה מתחברים באותו בן אדם. וזה כל הסיפור. אוקיי, אז הבנו את עניין השירות והמקצועיות. עכשיו בואו נעבור לנושא המרכזי השני, כי שירות מעולה זה חשוב, אבל היום, בעולם שלנו, הזמן הוא קריטי. בואו נראה מה הלקוחות מספרים על זה. ופה יש לנו דוגמה, תראו, ממש דרמטית. לקוחה מגיעה עם מה שהיא קוראת לו עבודת SOS. כולנו מכירים את מצבי הלחץ האלה. ומה התוצאה? לא רק שהיא קיבלה את מה שרצתה, אלא שזה היה באיכות גבוהה ועם שירות מנצח. זה מראה על יכולת לעמוד בלחץ בלי לוותר על האיכות, וזה מרשים. וכמו שראינו קודם עם השירות, גם פה יש סט שלם של מילים שפשוט חוזר על עצמו. מהיר, זמין, עמידה בזמנים. זה ממש מצייר תמונה של מערכת שעובדת כמו שעון, אמינה, וזה חלק ענק מחוויית הלקוח. והמשפט הזה זה פשוט פאנץ'. קצר, קולע, מסכם הכל בצורה מושלמת. פניתי אליו לפני יומיים, והיום הם כבר אצלי. מה עוד צריך להגיד? זה פשוט מדבר בעד עצמו. טוב, אז דיברנו על החוויה, על השירות, על המהירות, אבל בשורה התחתונה, מה עם המוצר עצמו? בסופו של דבר, בית דפוס נמדד על איכות ההדפסה. בואו נשמע מה הלקוחות אומרים על זה. וכאן, בציטוט הזה, אנחנו רואים איך הכל מתחבר. הלקוחה הזאת עושה את הקישור בעצמה. היא כותבת שירות אדיב ומהיר, ומיד אחר כך תוצאות מושלמות. במילים אחרות, התהליך המעולה הוא זה שמייצר מוצר מעולה. אחד לא בא בלי השני. ושוב, שימו לב למילים שהלקוחות בוחרים. הם לא סתם אומרים זה יצא טוב. הם משתמשים במילים כמו איכות גבוהה, גימור מושלם, צבעים חיים. אלו מילים שמתארות אומנות, דיוק. זה מראה שהם באמת רואים את ההשקעה בפרטים הקטנים ומעריכים אותה. והעדות הזאת היא פשוט סוגרת לנו את כל הפינות. היא מתחילה מהמוצר הסופי, פליירים מהממים, צבעים חיים, ומחברת את זה ישר חזרה לתהליך. עמדו בזמנים, מענה מקצועי. הכל קשור. זה מעגל שלם של איכות. אוקיי, אז פירקנו את העדויות לשלושה חלקים. שירות, מהירות ואיכות. עכשיו בואו נרכיב את הפאזל הזה בחזרה, וננסה להבין מה התמונה הגדולה שמתקבלת כאן, ומה המשמעות של כל זה. אז הנה, זה הכל מסוכם לנו מול העיניים. וכשמסתכלים על הטבלה הזאת, מבינים מה הסוד האמיתי כאן. זה לא רק השירות, וזה גם לא רק המהירות, וזה אפילו לא רק איכות המוצר. הקסם האמיתי הוא בשילוב. שלושת הדברים האלה עובדים יחד בהרמוניה מושלמת, והשילוב הזה הוא שהופך לקוח רגיל לשגריר הכי טוב של העסק.
וזה בעצם כל הסיפור. וזה בעצם משאיר אותנו עם שאלה אחת גדולה. בעולם של היום, שכל כך רווי בפרסומות ובשיווק, יכול להיות שהכלי הכי חזק שיש לעסק הוא פשוט קול אותנטי של לקוח מרוצה? זו שאלה שכדאי לחשוב עליה. תודה רבה שהייתם איתנו.